Jalisco. I thought Dennis. Oh, I got you. Jaz pa mašu me, kad ima. Jaz pa... Mati! Zani, zani, mize! Lo, jaz pa da nasim, jaz pa da nasim! כמה? איפה אתם? קומה ראשונה? לא, לא, זה עוד תאמתים, זה עוד תאמתים! אני רואה אתכם, אני רואה אתכם! אני רואה אתכם! תנו לי קאבר, תראו בהם, תראו בהם במסדרון! אנחנו מחבטים על המסדרון, אני... הבנתי רימון, אני מת! בדיוק, הוא שם. אחי, אי אפשר עם הסדר. איפה הוא? במימין? צד ימין, הם בשני הצדדים, אחי. משחק לך. זה בעייתי. אתה מת? זוג רימון. ראיתי את זה, איזה באסה. יואו! ראיתי את זה, איזה באסה. כאילו הפליק שהתאמנת עליו בא בדיוק בזמן. קלטת את זה? קלטת איזה פליק? אתם לא מבינים אפילו איזה תסביך אכלתי, אתם חייבים לראות את זה כאילו.
מי שירד? הסנייפרים. ימינה, שמאלה. ימינה, כן, אני רואה, אני רואה. איזי, איזי. מה עשיתי? בוא, קח לו את כל הדברים, בוא. אם יבואו ויהיה לנו אופציה להיכנס ארבע. נראה לי תפסתי אותו. יפה. הנה הוא בא, הנה הוא בא. אחד או שתיים, כמה יש שם? לבל 5. וואה. אוי, לא, לא! מת. איזה צ'אט. אוף. PMC, או, יש פה דרופ! מישהו בא. מאיפה? רגע, עצור. תעני למעלה. עצרתי. אנחנו בסדר. תקשיב אחי, אין פה פשוט כלום. בוא נתחפש. אם מישהו בא נראה לי? כן כן כן, בחוץ נראה לי, תעצור. אני הולך בשקט. מאיזה כיוון? מת. מבחוץ הוא בא. מלא מלא אחד, מסכן. Yeah.